כי אתה עם הגמבה? זה המשלט הכי מוזר שאי פעם ראיתי, אבל שהקורונה זה דברים ממש מוזרים לאנשים. מה לא עשיתי ולא משנה מה אני מנסה, את תמיד כזו רקובה, עדיין לא רקובה. עציתי משווה לך הכל, הטזתי עלייך מים, שמתי לי, כלום לא עובד איתך, לא, לא, נמאס לי, נמאס לי. לא, פשוט לא, פאק יו, ביי, לא רוצה יותר, ביי, ביי. את יודעת שזה מה שצריך לעשות גם בה. את יודעת, תמיד נרכבת בסוף, ואני לא... אני לא יודע כמה אני יכול להחזיק עם זה. אתה יודע שאני לא שולטת בזה, בבקשה תכניס אותי, אני לא שולטת בזה. אני לא שולטת אם אני נרכבת או לא, זה דרכו של הטבע, תכניס אותי בבקשה. אני לא רוצה יותר גם בה, את נרכבת, את פשוט רקובה. את כזו רקובה. די כבר. די. Bye.